נשאר באווירת חנוכה, מבול ההצגות שמגיע אלינו מציף את ההורים באין ספור אפשרויות. הצגה חדשה, המלך והעני, מציעה אלטרנטיבה למגזר הדתי בחג הזה. שלום לעדן נשתג שמשחק בהצגה. שלום ניטל, מה שלומך? אצלנו הוא בסדר, אז ספר לנו קצת על ההצגה ועל הדמות שלך בהצגה. אוקיי, זה סיפור שנכתב לפני בערך 200 שנה, והוא עובד עכשיו למחזמר, לחנוכה. שם הסיפור הוא המלך והעני, זאת אומרת זה השם הסיפור, ומסופר בעצם, בגסות אני מדבר, כי יש המון עלילות משנה על עני, מן מנהיג עניים, ששואף להיות מלך, ועל מלך, שרוצה לראות מה חושב עליו. אז בעצם הוא רוצה לחיות כמו אני, נמאס לו מגינוני המלוכה. ושניהם בסופו של דבר מתחלפים. זה הפקה, המסקנה הסופית שהכי טוב להיות עצמך בסופו של דבר, כי המלך מגיע למסקנה שטוב להיות מלך, והעני מגיע למסקנה שטוב להיות עני. זהו, הפקת ענק, עם 20 משתתפים בערך. נופיע בכל רחבי הארץ, במה שעולה על ראשי זה רמלה, אקו, פתח תקווה, בני ברק, נתניה, all over מה שנקרא, באר שבע, כן. לחנוכה. וההצגה מוגדרת כזאת שמיועדת למגזר הדתי, תסביר לנו איך מכשירים okay, הצגה למגזר. ההצגה בעצם מקורה ממקור דתי, אבל בעצם היא מיועדת לכל המשפחה. לפעמים, אני אגיד לך מה עובר עליי, הרבה פעמים שאני רואה עכשיו יצירות חדשות, אפילו של דיסני, סדרות או כל הדברים, יש המון המון רעשים כאלה של בסופו של דבר אתה נשאר כמו איזה גולם בוהה על המסך, אתה בכלל לא נהנה, אתה כבר לא צוחק. ופה אני חושב שמנסים לעשות איזה משהו של אגדה ישנה שיש בה גם מוסר כמו דמבו, כמו במבי, מוסר כזה מדליק, מתוק, עם שירים, עם קומדיה, עם חום, עם רגש. כן. זהו, אז בעצם המקור הוא בית דתי, אבל בעצם זה מיועד לכולם, כי אין שם שום סממנים דחוקים דתיים. זאת אומרת, יש הצגה על בני אדם, למשל אני משחק את קרלוס, אני אומנם עכשיו העני, אבל אני משחק את קרלוס, מלך ספרד, שהוא בעצם בכלל לא יהודי, וזהו. כן, אז אפשר לראות אותה בחנוכה בכל רחבי הארץ. כן, כל הרחבי הארץ, כמו שאמרתי מקודם, ממש, יש לנו הצגות, אני כבר לא זוכר, אבל חולון, זה 4 הצגות ביום, ויש המון הצגות, נתניה, כל מקום. כן, אז אנחנו נמתין בקוצר רוח, ונאחל לך גם לשרוד את החג האינטנסיבי הזה, דני שטג, תודה רבה לך. תודה, תודה רבה ליטל, חג שמח. חג שמח.